טוב לך. על מה כל ההפגנה הערב? אנחנו מוכים על 8 שנים, שהרבה חנקים בחוץ, בקסר, בקסר, שמונה שנים, אבל הבטיחו לכם כבר את הסניף לפני 8 שנים, מה התחדש? לא התחדש כלום, הכל הבטחות, הבטחות, ההבטחות האלה מתקדמות, אבל שום דבר פה לא מתקדם, לא זז, אנחנו ממש מוצרים. ניסיתם לדבר עם ראש העיר, עם סמנכ"ל החינוך, מה הם אמרו לכם? נקבעו כבר הרבה פגישות, 2 מהפגישות שנקבעו עם ראש העיר פשוט התבטלו, כשהרכזים של המחוז מהתנועה היו בדרך. זהו, אנחנו מוצרים, הדיבורים פה לא עוזרים, רק בכוח זה עוזר. תודה רבה לך.